איך? קודם לזרוק את הישן ואז לסדר את החדש? מה זה ניהול זמן? מה זה השטויות האלה? תגידי, את רוצה ללמד? לא, ממילה, תקשיבי, אני יכולה ללמד את כל המנחות האלה שלך. נו, באמת, כל אחד ניתה לי יועצת, זו ממש המצאה. ממילה, תקשיבי, אני אומרת לך, את לא צריכה שום ייעוץ, את לא היית אצלי בבית. את לא ראית ממילה איך הכל מתוקתק, את לא צריכה לשלם שום שקל על ייעוץ, או שיש לך את זה, או שאין לך את זה, תקשיבי. מישהי, את חושבת באמת לימדה אותי משהו על סדר בבית? זה אצלי ב-DNA, את יודעת, אני... תראי, את יודעת, אני מאמינה שאצל כל אישה זה ב-DNA. רק צריך לגלות ולהתחבר לזה. זה כבר אצלי, תקשיבי, זה כל כך פשוט. זה כבר, ממש אני מתורגלת, אני מבצעת הכל באופן אוטומטי, את מבינה? את רוצה שאני אתן לך טיפ קטן? בכל אופן, שהוא מאוד מאוד יעזור לך, תקשיבי. תפסיקי להקשיב לכל אחת שמנסה לייעץ לך, כי זה מה שיוביל אותך למקומות לא טובים. זה מה שיוביל אותך, כן? מה זה? משהו נשרה? השניצה לי אם אני אדבר איתך! קורס כן, מדהים, מרתק, מקסים, מצחיק, מעניין, כל מה שאני יכולה להגיד. בקורס קיבלנו את כל המעטפת הזאת, את היכולת הזאת להעביר את זה הלאה, גם מבחינה טכנית, שזה המון טיפים והמון רעיונות, והעוגן שמרים מביאה של האימון, של שאלת השאלות, של לתת לאישה את הכוח, לקום בבוקר ולדעת, זה הבית שלך, את עם הכוחות שלך, היכולות שלך, מבחינתי זה היה אור ענק.